הקודם. למה אמרתי סליחה? פאק, שיט. טוב, לא משנה. נמחק לי הסרטון הקודם. אז אני אראה לכם... לא, שיט, נו, באמת. איזה טעות. נכנסתי דרך אפליקציה אחרת. טוב. זה נמחק, זה נשאר איתו. אז... שנייה. תכנס כבר. מה? מה לזלזל? הטלפון שלי באגי רצח. וואו, רותח. דקה. משהו דפוק הולך כאן. אז... מצטער, הסרטון הקודם נמחק לי. אני רק שנייה אעשה פה משהו קטן. ישנה פה את העבירה. לא, זה לא היה זה. כן, כמו שאתם רואים, אנחנו על קשה. גברים. כן, אז... מצטער, מקודם הסרטון קצת נמחק. לא קצת, הוא נמחק, אבל... אני התקדמתי, עשיתי קצת מיינינג ועצים. לא מצאתי פאקינג איירון. אני אלך בעולם קצת. בעולם שאין בו חיות, כנראה. רגע, נזכרתי. וכן, הסתכנו 3 צמר, אבל לא הספקנו בכלל לעשות מיטה. שזה בעיה. אנחנו לא הולכים להתמקם פה. שיהיה לילה אולי. אולי נתמקם באיזה אזור אחר. מי ששואל מה זה הצורה הזאת של הפיקקס, זה... זה יעזור לי בכל מיני דברים לעשות. נגיד אם לא היה לי מיטה, הייתי עושה עם זה בוקר. זה יכול לעשות בוקר. אם נגיד יש דבר שאני קשה מאוד להשיג אותו, אני חייב מאוד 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 ברמה שהייתי... לא יודע מה הייתי עושה. אז הייתי מזמן אותו. לא, בעצם לא הייתי מזמן אותו. לא משנה. סתם, אפשר לזמן בזה דברים, אפשר לעשות בזה דברים, אפשר לעשות בזה כל מיני, אפשר לעשות בוקר לילה, אפשר לנעול את זה על אותו שעה, אפשר לבוא ובעזרת זה לעשות כל מיני שיקויים, זה... הערוץ הזה גם יהיה על טרולים וכל מיני, כל מיני דברים יהיו בערוץ הזה. אנחנו הולכים לעשות כמה דברים. אוקיי, מתחיל להיות לילה. איזה כיף לי. אוקיי, אנחנו סתם נהלך לנו בעולם. יודעים מה? לא ממש בא לי לעשות סרטון כרגע. לא יודע, חם לי. מצטער אם זה היה סרטון קצר. לא, בעצם זה סרטון הסברים. לא משנה. אוקיי, אני על אי. כיף לי. אני רק אעיר אותו קצת. את המקום. שלא יבואו לי איזה מפלצות באמצע הסברים. אז. כן. פאק. כן, מקווה שנהנתם. יום טוב ויאללה חלב. סתם. יש לי עוד כמה הסברים בשבילכם. בינתיים אני סתם אקפוץ לי פה. איזה כיף. אוקיי. יהיו עוד כמה הסברים. יהיו כמה פעמים שאני אהיה עם חבר שלי או בן דוד שלי או אח שלי אפילו,
ואולי אחותי, היא תעשה איזה סרטון או משהו קטנטן, ואולי חבר שלה. כן, אז עכשיו אני אדגים משהו קטן עם האפליקציה, עם הדבר הזה. דבר ראשון זה גם אפליקציה. רואים את הנון הזה שרשום שם? אני עושה לילה, אז בוקר. נון, נייט. הנה, ניג, את, משהו כזה. נייט, זה בוקר, זה נייט. או פאק, מרביצים לי. אני אעוף לי קצת. מיני זומבי! לא! לא! שנייה. שנייה, אני ארוג אותו. בוא קטנצ'יק. מיני זומבי וילג'ר. מה? איזה בושה. תשמעו, live low is land the zombie villager. the fuck? אוקיי. שיהיה לכם בכיף, מוזרים. פליי. כן, אפשר לגרום לך לעוף. איפה שיש פליי. ועכשיו הפעלתי. יש כל מיני דרכים. הנה, כאן יש XYZ. כאן יש כל השיקויים. כאן אין את כל השיקויים. מה זה? אני לא יודע. טוב, שיהיה לכם בכיף. רגע, אני רוצה לבדוק משהו. מה זה? ראיית לילה. זה מצב צופה. תראו משהו. וואו, מנהרה ממש מתחתנו הייתה. בוא נחקור אותה. יש פה איירון, איזה כיף. מה זה לבה? איזה כיף. מצב צופה. לול. איזה לול. מצב צופה. לול. טוב. זה היה מצב צופה. אני עכשיו עם פליי. בלה בלה בלה. הנה. זה כל זה נראה לי פה יש איזה מאפ. הנה. זה סתם. הנה יש פה מיני מאפ. הנה מאפ כאן. הנה אני. כאן אפשר גם לדעת אם יש איזה וילג' או משהו. כן, זה מגניב. אני אוהב את המיני מאפ הזאת. באמת חיפשתי אותה. זה גם מראה אקסבוקס Z וגם אפשר להגדיל אותו כזה מגניב. וואו. איזה אדיר. טוב, אני הולך. אוקיי, קצת בגי. האזור הבגי של לבלוב. טוב, יש כל מיני דברים לעשות. אנחנו הולכים לעשות... רגע, אני רוצה לעשות משהו. מצב צופה. אוקיי. יו ספאונר. ממש פה מתחת. ראיתם מה זה? הם עצבניים. אני לא כאן, מה אתם רוצים ממני אתם? אוקיי, זה אדיר. ברור שאני לא הולך נראה לי להשתמש בו. אני לא חושב שאני אשתמש בו. יודעים מה? זה נשמור לפרק הבא. אוקיי, בוא נזכור שממש כאן יש את הפייקינג שיט. ספונר, וואו, זה אדיר. אוקיי. אז יהיה כל מיני דברים מצחיקים. יהיה פעמים שנעשה אפילו טרולינג לאחי או לחבר כלשהו. זה הולך להיות אדיר. אז עד כאן היה הסרטון שלי, ונתראה בפרק הבא של חלב.
לא יודע איך אני אקרא לו פרק, בקיצור. אז תהנו, תמשכו. איך בלימוד שלכם בכיף, תהנו בלימודים, תעשו את כל הכיף שאי פעם תוכלו לעשות. ברכה מהחלב. לא ש... לא באמת. עצרה. יואו. עצרה.